שלום לכולם, היום אנחנו נפעל בנושא של הפכים. לפעמים נשתמש בכרטיסיות ולפעמים במוזיקה. אז בואו נתחיל. בואו ננסה להיות גבוהים כמו הילדה שבתמונה. תח את הידיים גבוה למעלה, נעמוד על קצות האצבעות. ועכשיו ננסה להיות הכי נמוכים שאנחנו יכולים, ממש להתקרב הכי לרצפה, להיות הכי נמוכים שאפשר, כמו בציור. עכשיו ננסה לראות איך אפשר להיות על בסיס צר, כמו הילד כאן, על רגל אחת, ועל בסיס רחב, להיות הכי רחבים שאפשר, לפסק את הרגליים רחב על שתי רגליים, כמו הילדה. בואו תנסו. אתם מרגישים שאתם יותר יציבים? עכשיו ננסה לראות איך אנחנו עומדים לפני חפץ, או מאחוריו. תמצאו חפץ, ועכשיו תעמדו כשהוא נמצא מאחוריכם, שאתם עומדים לפניו. כל הכבוד. ועכשיו תעמדו מאחוריו, והוא לפניכם. עכשיו בואו נראה את ההפכים של בתוך ובחוץ. הילדה עומדת בתוך אישוק, נסו אתם לעמוד בתוך מרצפת, או אולי בתוך תחומים של השטיח. ועכשיו בואו נעמוד מחוץ למרצפת, מחוץ לשטיח, וניכנס שוב פנימה, ונקפוץ החוצה, ושוב נקפוץ פנימה, ונקפוץ החוצה. כל הכבוד לכם, אלופים. עכשיו בואו נראה את ההפכים מתחת ומעל. הילדה כאן יושבת מתחת לקוביה. אתם יכולים להיכנס מתחת לכיסא או מתחת לשולחן. בזהירות, בואו ננסה. בציור הילד עומד על קוביה, אבל בואו אנחנו ננסה לשבת על כיסא או לשבת על ספה, על מיטה. בואו תנסו. עכשיו נפעל בתנועה. ההפך מתנועה זה לעצור, לקפוא, כמו פסלים. אז לפי השיר, כשהשיר אומר לרוץ, אנחנו רצים בתנועה. כשהשיר אומר לעצור, אנחנו עוצרים כמו פסלים. לכל עבר נתפזר, רוץ נרוץ אך ניזהר, אם לקראתנו רץ חבר, נפנה הדרך איש מהר. רוצו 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 רוץ, רוצו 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 רוץ, עצור. רוצו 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 רוץ, רוצו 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 רוץ, עצור. רוצו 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 רוץ, רוצו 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 רוץ, עצור. אז היום פעלנו בנושא של הפכים. ויש עוד כל מיני הפכים שאתם יכולים לחשוב עליהם, כמו לשבת ולעמוד, לאט ומהר. תמשיכו לנסות. להתראות בפעם הבאה. ביי.